I was very touched to see that there is a conference taking place as part of the Lowe Center, and that is dedicated, among other things, to the musical comedy, which for me and for anybody in my generation was a primary way of deriving a sense of the world and of its meaning, a sort of transcendence of the everyday. I almost considered beginning this session by singing along, but I'm sure you all know the songs, and so to hear it in my voice seemed to have no consequence. Nonetheless, I think this is a great idea, and I hope it's the first of many such conferences to this fundamental cultural institution of our past and I think also our future century. So thank you very much. Welcome. This is the first Frederick Lowe conference on music and the performing arts, and the impetus for this conference is indeed the music and the work of Frederick Lowe, a German-Jewish musician and writer whose work, especially during the years lived in the United States, has proved extremely important for the history and the development of musical theater. During this conference, we'll be hearing about Lowe, the artist and the man, and we've arranged two productions centering on the theater music that he wrote, and we hope to see you all there. Camelot, and here am I to give my all. I know in my soul what you expect of me, and all that and more I shall be. Where are the simple joys of maidenhood? חוג לתיאטרון באוניברסיטת ירושלים, באוניברסיטה העברית, מקיים עכשיו כינוס על הנושא הזה, מוסיקה באומנויות המופע. הרצאות, דיונים, הופעות. מארגן הכינוס הוא הפרופסור יהודה מורלי, שבגלגולו הקודם, כבימאי תיאטרון, למשל בגימפל טאם, כבר אהב מאוד את המיזוג הזה בין דרכי הביטוי האומנותיות. שלום לך, יהודה מורלי. שלום. אוהבים מאוד, ואני מוכרח, לא מוכרח, אבל אני מודה שאני מאוד לא אוהב את הביטוי תיאטרון טוטלי, מופע טוטלי. הכל, מכניסים את הכל, זה טוטלי. אבל בסוף אולי מהטוטליות הזאת לא נשאר הרבה. לא, התיאטרון תמיד היה מוזיקלי. כלומר שהערבוב בין תיאטרון ומוזיקה הוא היה מההתחלה. כל הסוגים של תיאטרון התחילו כתיאטרון מוזיקלי. יוון, נו, תיאטרון מהביניים, תיאטרון יידיש. התיאטרון בהגדרה הוא מוזיקלי. כן, זאת, היה כתוב שם, באמת, הכינוס הזה הוא מחווה ל... זה משהו מדהים. לא בחרנו את התאריך של הכינוס, וזה נפל בדיוק מהשנה לדתו של פרדריק לו, שהוא, כבר קרן לו, כבר נותן כסף לחוג כבר. כן, אבל נזכיר מי היה, אבל לא כולם... לא, זה מיי פייר לדי, זה קאמלוט, זה זה ליטל פרינס, הנסיך הקטן, שראינו קטע קטן עכשיו, הוא היה עם לרנר. כן, כן, כמובן, וגם Paint Your Wagon. Paint Your Wagon. Can you hear a lark in any
Passons maintenant au théâtre de la foire. On comptait au XVIIIe siècle à Paris une dizaine de foires saisonnières. L'opéra comique dont je m'occupe naquit et se développa dans deux d'entre elles, la foire Saint-Germain et la foire Saint-Laurent. Alors j'ai buté sur cette déclaration de Kurt Weill parce qu'elle me paraît être un contresens total, comme s'il n'avait pas fait la lecture du texte de Brecht. אני אלך מבחינה קרונולוגית בכיוון הפוך ואתחיל במיוזיקל מהיפים ביותר, המיוזיקל שגם זכו לסרט נפלא, הוליוודי טיפוסי במובן הטוב של המילה, Singing in the Rain. Come on with the rain, I have a smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain. Just singing, singing in the rain. Dancing in the rain. Last but not least, גם ב-42 וב-43 הציגו את ציפורי הופמן בטרזיינשטאט. גרנד אופרה, כן. In a recent research towards my doctoral dissertation, I studied this particular figure, the postmodern theatre clown, and I formulated the infrastructure of those elements which go to form the postmodern, the foundation of the postmodern theatre clown. הכל יש איזו אנרגיה ויטלית כזאת של חיים וזה וזה, בהדרגה בסוף השיר תמיד מגיעים לעניין האנטישמי. אני לא האמנתי, אבל אולי זה הנאיביות שלי, עד כמה הקברט חזה את השואה. My subject in this very interesting and I think quite important and maybe first time type of conference here in Israel is one aspect of the musical life and the music of the Theresienstadt concentration camp. Where during the years from November 1941 until the liberation by the Russian army on May 8, 1944, the most incredible, most amazing musical and cultural life took place. Among this musical life, which was highly varied with concert music, with Jewish music, with chamber music, piano recitals, and so on, there was also a very active music theater life, meaning chiefly cabaret. And the type of cabaret that was performed in Terezin by very gifted people from Berlin, from Prague and elsewhere, really was showing the two sides, the two basic sides of this cabaret. Shut up, guys.
זה סוג של כנס מאוד מאוד מיוחד, וזה שזה שילוב בין הרצאות, הצגות ופגישות עם יוצרים. בשנה שעברה ראינו את הכוח של פגישה עם יוצרים. היה יהושע סובול ומוטי לרנר ועודד תאומי, והיום קיבלנו חנה כהן ורוזי ויאל. ריטה, תלמידתי מאז ימי לימודיה בבית צבי, והזוהר של האישיות המוזיקלית שלה הוא ממש מדהים. אפשר להתווכח על טעמה, על שירים, או מספר מן השירים שהיא שרה, יותר מעניינים, פחות מעניינים, אבל אין ספק שהיא דיבה אמיתית, עם מתנת אלוהים, עם קול מדהים. היא עשתה אז עם עודד תאומי את My Fair Lady, שגם שם, כשאמרנו להיכל התרבות, צריך היה לקרוא למשטרה, כי הקהל פשוט הרס את הדלתות. קשה לתאר את האלפים שהגיעו לשמוע את ריטה. העיתון הוא גם המהות של העבודה, הוא הנושא. הוא הנושא. הוא גם התפאורה, הם השתמשו בזה גם על הבמה, וגם התלבשו בעיתונים, הם עשו מסכות מנייר העיתונים. העיתון הוא גם הסאונד, בגלל שכשהם עבדו עם העיתונים זה יוצר סאונד מדהים, לפעמים ממש כמו סאונד של אוקיינוס. נאמר שחלק מהאודישן הזה להתקבל זה לבדוק אם הבן אדם יש לו איזה דיאלוג עם הגוף שלו, ולא שהוא נבוך או מקוטע בתוך הגוף. אז אם עושים אודישן לטקסט, אז עושים גם אודישן לזה בשביל לראות, כך שיכול להיות, גם משום שהרבה שנים דרך הלימודים שעשיתי אצל ירדנה כהן, הבנתי שבן אדם יכול לרקוד, אני לא צריכה להראות לו או ללמד אותו שום דבר. אבל כשהוא כבר מוציא את הדיאלוג הריקודי שלו עם עצמו, מכאן אפשר להתחיל לבחור ולהגיד לו, אוקיי, את זה תחזור, ועל זה לא. ואני רוצה לקרוא לכם קטע מחיבור אוטוביוגרפי של דוד המלך, שבו הוא בעצם מדבר בשילוב הזה של שירה ומגינה. לילה לילה של מרדכי זעירה, 48. שמענו את דבריו של טימן על כישרונו של אלתרמן להתאים מילים למנגינה מוכרת, ועל סגולותיו המוזיקליות האחרות של אלתרמן והדרך העבודה עמו סיפר וילנסקי למנחם דורמן. בתוך חוצות ירושלים קולי אשא ואתחנן, שתיים שלוש, יפה הרעם משמיים, שתיים שלוש, את בעלי שלמי אמן, שתיים שלוש. כעבור שנה, זמן אפילו פחות, כעבור זמן קצר, זה היה ב-68. זמן קצר אחרי זה פנה אליי יעקב אגמון, ינקלה אגמון, מנהל הבימה היום. הייתה לו אז חברה פרטית של הפקות בימות, שהוציאו, הם בעצם עקו את האיס חסיד היה, בהרבה סדרה של הצגות, יוזמה שלו. הוא פנה אליי ואומר לו, לא, תכתוב מחזה, הוא ראה את הרומנסרו הספרדי, הוא אמר, תשמע, זה ככה מצא לאפשרות לתת מחמאות רבות על החומר, איך נולד הסגנון של איש חסיד היה? הם ידעו שהם רוצים...